נקודות, והנקודות האלה מוגדרות לכתמים, זה המושבות של החיידקים. עכשיו, אף אחד לא עושה את זה על המזון באמת, כי אתה לא משאיר את האוכל שלך בחוץ כשאתה יודע שהוא צריך להיות במקרר, אבל למה אתה יודע את זה? אז מה ניסיון העבר של מישהו שפעם עשה את זה והבין ולמד. אנחנו רוצים למנוע את, את ההתרבות הזאת של החיידקים. עכשיו, איך אנחנו יכולים לעשות את זה? דרך אחת זה למנוע מהם את הטמפרטורה שהם אוהבים. בגלל זה כל כך הרבה מוצרי מזון צריך לשמור במקרר או במקפיא. עכשיו, מקרר מעט את קצב ההתרבות של החיידקים, אבל הוא לא עוצר אותה. ומקרר מביא בעיה אחרת, שיש חיידקים שמאוד אוהבים טמפרטורה של מקרר. זאת אומרת, החיידקים שאוהבים טמפרטורת חדר לא יגדלו, באמת יתעכבו, אבל חיידקים אחרים שאוהבים מקרר יצמחו ויגדלו. מה? מה כן עוזר? מקפיא. מקפיא עוצר לחלוטין את כל פעילות ההתרבות של החיידקים. אבל... תהליכים אחרים. מה מקפיא לא עושה? הוא לא הורג אותם. כלומר, אם הכנסתי חתיכת בשר למקרר שהיו עליה 100 חיידקים, כשאני אפשיר, אותם 100 חיידקים יחזרו להתעוררו ויתחילו להתרבות. כלומר, זה שהכנסתי למקפיא, לא תיהרתי את המוצר ממה שהיה עליו. אם הכנסתי מוצר מלוכלך למקפיא, אני אוציא מוצר מלוכלך מהמקפיא. בגלל זה אומרים לכם לא להקפיא ולהפשיר הרבה פעמים. למה? אתם, אין לכם מושג כמה זמן המוצר היה אולי בטמפרטורת חדר שבה החיידקים התרבו. דרך אחרת להרוג את, להתמודד עם החיידקים זה לעשות להם את החיים יותר קשים במובן של לתת להם סביבה לא תומך. כלומר, למשל לתת להם pH שלא יהיה להם מוח, pH חומציות, תעשו את זה מראש, לתת להם דברים אחרים שמפריעים להם, למשל חומרים שלא נוחים להם להיות בסביבה שלהם, למשל הרבה מאוד מלח או הרבה מאוד סוכר. בדרך אחרת, מה? הרתחה זה יפה, בישול, כל שיטות הבישול, תכף נגיע לזה. דרך אחרת היא למעשה למנוע מהם להגיע לכל מה שהם רוצים. איך אפשר לעשות את זה? על ידי זה שמרחיקים ביניהם, מדללים אותם, מים. מים הם הבסיס לכל הריאקציות בטבע, זאת אומרת, מוצר מזון, גם הריאקציות הכימיות וגם הריאקציות האנזימטיות וגם המיקרוביולוגיות לא יכולות לקרות בלי מים. אז דרך אחת זה נגיד, להוציא מהמוצר את כל המים שלו. ותסכו עם אותי שמוצר יבש, כמו קרקרים או טיפו צ'יפס, נשמר הרבה זמן, נכון? אפשר לשמור אותו בשקית, וגם אפשר לשמור אותו בטמפרטורת חדר, לא צריך לשים במקרר. אבל זה טוב. זה גלגול אחר. החיים לא פשוטים. גלגול אחר. דרך אחרת זה אולי להוסיף הרבה מים, כדי שהחיידקים יהיו מדוללים, כמו למשל מיצים, אבל גם שם יש סוגים של פלפול מיקרוביאלי. בקיצור, הכל מורכב. מערכות מזון זה מערכות מאוד מאוד מורכבות. דרך הדרכים אחרות זה למנוע או להקשות על החיידקים להתרבות, וזה השיטות הכי מתוחכמות.